שלום למאזינים ולקוראים. שמי נורית גוברין, אני פרופסור בגמלאות לספרות עברית באוניברסיטת תל אביב, ואני אקרא לפניכם את מסתו של ישראל כהן, הביקורת, המבקר והמבוקר, ולמען הגילוי הנאות אוסיף שישראל כהן הוא אבי. בחרתי במסע זו משום שהיא תמצית השקפתו על הספרות ועל הביקורת. אז נתחיל. על הביקורת. אין לך סוג כתיבה שנוי במחלוקת ככתיבת ביקורת ספרותית. מעולם לא שמענו קטרוג של זעם על הסונטה, או על הבלדה, או על הסיפור הקצר, או על המאמר הפובליציסטי. קל וחומר ששום איש לא חשב לעקור אחד מאלה מן השורש. מה שאין כן, הביקורת. זו מתנודדת בין מעמד של גבירה למעמד של שפחה או של סרח העודף. הללו אומרים שאין לביקורת חיים עצמאיים, ותפקידה תפקיד משרת המפרקס את אדוניו, מגדיל את כבודו ותפארתו, ומפרסם את מעשה יצירתו בעם ובעולם. הללו מתעלמים מכך שגם הספרות עצמה נטבעת לא פעם למלא רק תפקיד של משרת הציבור או המדינה או המפלגה, ומפשיטים מעליה ומתוכה את עצמיותה ואת חירות היצירה. משוררים ומספרים הרואים בביקורת ובמבקרים נושא כלים או שוליות, חותרים גם תחת עצמאות יצירתם. אם ניתנה רשות להפוך את הביקורת לכלי שרת, מפני מה לא תהיה גם השירה והסיפור שופרן של אידיאולוגיות ותעמולה של השליטים? לפיכך, אנו באים ואומרים, לא כי הביקורת היא סוג יצירה כשירה וכסיפורת, והיא קיימת בזכות עצמה, ואין ערכה מותנה בהסכמת חיצוני, ובוודאי שלא בהסכמת המבוקר. היצירה והביקורת כרוכות ירדו. משעה שסופר מוציא כתב יד מן המגירה ומפרסמו בצורת ספר ברשות הרבים, הרי הוא מוסרו לביקורת. מצויים שלושה סוגי ביקורת, ביקורת עצמית, ביקורת הקוראים וביקורת המבקר. הביקורת העצמית של היוצר מתעוררת בשעה שהוא רואה את פרי רוחו לפניו, ומוצא בו פגמים או טעויות המציקים לו ומביאים אותו לידי תיקון היצירה החדשה. ואולם, לא תמיד יוצאת ביקורת זו לאור, ולרוב אין הקהל הרחב מכיר אותה אלא לאחר זמן, כשמתפרסמים מכתביו של הסופר, או יומניו, או שיחותיו האינטימיות. ולפיכך, אין היא משפיעה אלא על בעליה בלב. ביקורת הקוראים היא של הרוב הדומם, וסימניה מתגלים רק בשוק, במיעוט הקנייה או בריבויה, ולא בספרות. ולכן קשה לסמוך עליה. נמצא שביקורתם של מבקרים המכשירים עצמם בהתמדה לכך היא שעולה למדרגת כוח משפיע ומחנך ואף למדרגת יצירה ובה נעסוק. ודאי, אין לשלול את רשימת הביקורת הקטנה, הרצנזיה, המופיעה סמוך לפרסום הספר. אף היא צורך בה, היא כלי שרת הכרחי. תהה זו צביעות וכפיות טובה אם נדבר בה רק דברי דופי. כל יוצר מצפה לה אפילו אין הוא מרוצה ממנה. הוא רואה בה כרוז המבשר, הוא רואה בה כרוז המבשר את לידתה של יצירתו והמוציא למוניטין. בלעדיה לא יוודע כלל בועה לעולם. אולם לצערנו אין לנו נחת ממנה. היא נכתבת לעתים קרובות בבהילות, בלא שהייה של עיכול, ואין לה שם טוב. לפיכך יותאם שהמדובר כאן בביקורת יוצרת, אחראית, שהיא פרי חוויה, עיון ומחשבה. זו באה לאחר הריון ממושך והכנה מרובה. היא נולדת לאחר שהיצירה המבוקרת נבלעה בדמו של המבקר. היא באה כן המשך ליצירה. אם כפירוש או כגילוי עצמו בתוכה, שכן הפרשנות אינה בשום אופן תכליתה היחידה של הביקורת ולא העיקרית שבה, היא אחד היעדים שלה.
הביקורת היא ביטוי יצירי אישי של המבקר, כשם שהיצירה היא ביטוי אישי של היוצר. הביקורת היא אומנות, כשם שהיצירה המבוקרת היא אומנות. גם מבחינת הסיווג הפורמלי נמנית מסת הביקורת עם הספרות היפה. אמרתי פעם, ואני חוזר ואומר, שכשם שישנה בת השירה, כך ישנה בת הביקורת. כזו כן זו, לוחשות לו למבקר דברים ששום השכלה ומדע ובקיאות טכנית לא ילחשו לו. היא לוחשת לו שמץ מסוד היצירה, ממעשה מרכבה ומעשה בראשית. בלי סוד זה, אולי ניתנה רשות לומר, בלי חסד זה, יהיו כל החומרים והידיעות והתוכניות בבחינת גלמים בלא נשמת יצירה. לא לחינם שרויה הביקורת, לפי דברי יוז'ין יונסקו, תחת חסותה של המוזה העשירית. כי אמנם בלי חסותה של זו, תהיה הביקורת מלאכת יד או מלאכת מוח, בלא שאר רוח ובלא ניגון. ודאי, חייב המבקר ללמוד תמיד. בקיאות יסודית בספרות העברית וידיעה בספרות העמים ורכישת מידע בזרמי הביקורת בעולם. וידע בפואטיקה ובכמה ענפים במדעי הרוח, כורח הם למבקר האחראי. הן הוא צריך להעריך את היצירה ולקבוע מקומה במערכת הספרות והרוח של האומה. ואין למלא תפקיד נכבד כזה בלא השכלה הומניסטית רחבה. אגב, מספר בראשית ועד ימינו קיימת זיקת עולם בין הספרות העברית וספרות העמים הקרובים והרחוקים. אנו יודעים היום יפה את רישומי ההשפעה של הספרות הכנענית והשירה האוגריתית על הספרות המקראית. ולמותר לומר זאת גם על הספרות המאוחרת יותר ועל שירת ימי הביניים. תמיד היינו בבחינת נותנים ונוטלים, וברכת הנטילה והשאילה אינה קטנה מברכת הנתינה. אולם העיקר הוא כיצד מתעכלים היסודות השאולים ומהו כוח העיכול וההתאמה. גם בביקורת צורך הוא ללמוד מפי אחרים שיטות וטכניקות, אבל יש להעבירן דרך קור מצרף עברי עצמי. כשם שהיצירה העברית מקורית היא, כך צריכה להיות הביקורת העברית. אסור שסגנונה, לשונה, רוחה, בניינה ומגמתה יהיו מתורגמים. קליטת השפעה מחייבת גם פליטת השפעה, ברור העיקר ועיבור צורתו. חס לנו להסתנבר משיטות הביקורת ומתורות הביקורת המרובות הרווחות בעולם, המגיעות אלינו על פי הרוב באיחור זמן ומכניסות מהומה בקריאת ספר שלנו. גם בעולם הגדול גדלה התהייה עליהן ומחפשים אחר סינתזה. כל שיטת ביקורת, המרקסיסטית, המורליסטית, הפסיכולוגית, הסוציולוגית, הפורמליסטית, גילתה בשעתה צד מסוים ביצירה, או הדגישה דגש חזק אותו צד ומילאה את שליחותה. אולם שלא כמו בדת, המוניזם בביקורת הוא מכשלה גדולה. האמונה בשיטה אחת ויחידה מעקמת את הכתובים, מעלימה בהכרח בחינות שונות ביצירה ומביאה לידי משפט מעוקל. המחבר חייב לשאוף לסינקרטיזם, למיזוג השיטות, לברירת החיוני והטוב מכל השיטות. ואל תטעה אותו ההילה של המדע. כבודו במקומו מונח, הוא באמת כלי שרת ליצירה. הוא יספק נתונים היסטוריים, טכניים, בלשנים, פסיכולוגיים וביוגרפיים, אך לא יושיע את הביקורת ולא את הספרות. מדעי הספרות והלמדתנות עשויים להיות מעניינים ומועילים להשכיל, אך הספרות אינה ענף מדעי, ולפיכך גם ביקורת הספרות אינה מדע, אף על פי שיכולה לשמש נושא לו. היא דעת במשמעה העברי השורשי, שכלולות בה חוכמה ובינה, אך לא מדע.
כל ניסוי בביקורת יביא עמו תוצאות אחרות, בעוד שכל ניסוי במדע צריך לאמת אמת אחת בלבד. הביקורת היא התנסות, חוויה, אך לא ניסוי. מבקר, מבקר והתנסותו, ואין ביקורת בלא אהבת המבוקר, והיא אינה מקלקלת את השורה, ולא את השירה, אלא מתקנת אותן. בכוחה חודר המבקר לנבחיה ולמסתורין שלה, וביצירה יש מסתורין ששום מונחים טכניים לא יצליחו להשיגם ולהסבירם. מגעו של המבקר והיוצר הוא מגע נפש בנפש, יוצר ביוצר. גם ריבו עמו הוא ריב האוהבים. הביקורת היא כתיבה לאחר השיכרון מן היצירה. הכתיבה אינה אוטומטית, היא כרוכה בעבודה, בקריאה, בעיון, בסרטוט טיוטות, בתיקון ובהגהה. אך היא אינה נעשית על פי מתכון, על פי שיטה גזורה מראש. היא מזיגה של ידע ומוזה ככל יצירה. גם בחלומו של מבקר מפרפרות דמויות ומזמזמות הגדרות, עד שהן מתגבשות למשפטים סדורים. חותמה של הביקורת סגנונה. גם בה הסגנון הוא האדם. התמזגות המבקר עם היצירה בורית גם סגנון משותף. שיתוף זה סימן טוב הוא לשניהם, למבקר ולמבוקר. עלובה היא הביקורת שתהום חוצצת בין לשונה ולשון היצירה המבוקרת. היא מעידה על זרות הדדית, על פגיעה הדדית. ביקורת שיסודות אלה לה צריכה להסתייע גם בניתוח טקסטים, בבדיקה בלשנית, בהשוואת ספרויות, בגילוי תהליכים חברתיים, במדידות סטטיסטיות ובסיווגים. אך אלה הם כלי תשמישיה ולא גופי תוכנה, אמצעים ולא מטרה. המטרה היא חיסוף היצירה, גילוי ערכיה האסתטיים ואיכותה האומנותית. הבלטת ייחודה, פשר חידתה, מציאת המפתח, גיבוש הבשורה שבה. ביקורת מחייבת מסד עיוני ואין לסמוך על הרגשה ארטילאית, אך בלעדיה היא ענף יבש. כי הביקורת היא האני מאמין של המבקר, הניזון ממקורות הנפש והבינה. אך גם אני מאמין זקוק לעיקרי אמונה ולעקרונות תפיסה, לטוב טעם ודעת. אין להבין מכל שכן, אין להסביר את שירת ביאליק בלי ידיעה במקרא, במדרש ובשירת ימי הביניים, כשם שכדי לעמוד על טיבה וחידושה של שירת יהודה עמיחי, הנוטלת מבטאים ותמונות ודפוסי לשון מן התפילות והפיוטים המסורתיים, ויוצקת בהם תוכן והלך רוח של משורר חילוני בן זמננו, יש לדעת את המקורות האלה וכן את השירה המודרנית בעולם. ושוב, אין הבקיאות המופלגת וההשכלה המסועפת משמשות ערובה לכתיבת ביקורת יוצרת, אבל הן אחד התנאים לכך. ייתכן משורר פרימיטיבי, מקורי, החוצב ערכי שירה מנפשו, אך לא יצויר מבקר ראוי לשמו בלי מטען השכלה ותרבות ובלא השקפת עולם. בלעדיהן אין דבריו אלא סברות סובייקטיביות בלבד, המשוללות כוח שכנוע וערך אובייקטיבי. ודבר על המבקר. חייב המבקר לזכור תמיד שלא רק בדיני אמונה ואומנות הוא דן, אלא גם בדיני נפשות. היצירה היא דם הנפש של הסופר, ולפי שהמבקר משמש כאין שופט, עלול הוא לבוא לידי תקלה, לידי שפיכות דמים. ובמטותא מכם שלא לטעות בדבריי. אינני מטיף לרחמים בדין. המבקר חייב להוציא משפט אמת על ספר או על סופר, אם לשבח, אם לשבט. כל המידות בטלות מפני מידת האמת. מבקר רך לבב יכבד וימשוך ידו ממלאכה זו. כוונתי איפה למידת האחריות ולא למידת הרחמים.
זאת צריכה להיות גבוהה ביותר, כי להינצל מן הכישלון הרובץ לפתחה של ביקורת, מפני שאין חוקי יצירה המחייבים את היוצר והנותנים בידי המבקר אמת מידה לבדוק אם נתקיימו ביצירה, שכן לכל סופר חוקי יצירה משלו. ממילא אין גם חוקי ביקורת שידריכו את המבקר במשפטו. מבקר, מבקר וטעמו ותרבותו. היסוד הוידועי והאוטוביוגרפי שליט בביקורת כביצירה עצמה. הביקורת מבטאת את אישיותו של המבקר. בזה הוא נבדל מן החוקר המדעי הבורח בשעת מחקר מאישיותו. אך אל יראה המבקר את עצמו כפוסק אחרון. ביקורת ופסקנות הם תרתי דסתרי. מן הדין שנעימה של ספקנות ולא פסקנות תרתת בדבריו. אנא יחלק צלשים וצלגים, כלומר ציון לגנאי, בחגיגיות יתרה, כדרך שנוהגים בחיילים. יאה מידת הענווה למבקר. אין דבריו דברי אלוהים, אלא דברי אדם בן תרבות העלול לטעות. חלוקות הדעות, אם הם אמת מידה מוסרית לגבי יצירה תופסת, אך דומני שאין חולקים על כך שמבקר חייב לעמוד במבחן מוסרי. כל מטרה צדדית, גלויה או כמוסה, מלבד המטרה למצוא את האמת, פוגמת. הוא צריך לעורר אמון בקהל הקוראים וגם בקהל היוצרים, שלא זו בלבד שהוכשר מבחינת השכלתו וידיעתו לשמש באומנות המבקר, אלא גם מבחינת ישרותו. החיזיון המצוי, שמבקר רוצה להשתלט על דעת הקהל ולהיות דיקטטור של הטעם, פסול הוא. שתלטנות וביקורת מצפונית לא ידורו בכפיפה אחת. די לו למבקר שדעתו נשמעת ומשפטו מובן בחשבון, ואל לו לשאוף לשלטון יחיד. שום מבקר אינו ראוי לשלטון כזה. צזרים בביקורת תועבה היא. המבקר, ככל דיין, חייב לשקול את דעתו ולדייק בלשונו. מנדלי היה אומר שסופר צריך להיבדק תחילה בלשונו, כדרך שחולה נבדק על ידי רופא. בא חולה לפני הרופא, הרי הוא אומר לו, הראה לי את לשונך, אם לשונו נקייה, כל גופו בריא. גם מבקר, בן צעיר ובן ותיק, העולה לדוכן אומרים לו, הראה לנו את לשונך, אם היא נקייה, ראוי הוא להצטלה זו, אם לאו מן הדין שירד מעל הבמה עד שילמד את תורת הניקיון. הכתיבה השמצנית והסגנון התוקפני, אפילו כלפי מי שאין ספרו נראה בעיני המבקר, משפילה את כבוד הביקורת והספרות. היא הופכת מיד את הנתקף לקורבן חינם ומעוררת אהדה אליו, ונמצא שגם מטרת המבקר הוכתעה. כבר נאמר שהמבקר צריך ללמוד כל ימי חייו. הוא צריך לדעת את כל השיטות המצויות ואת כל הטרמינולוגיות המתחדשות. חז"ל, שדנו בעלי כישוף למיטה, התירו לדיינים ללמוד חוכמת הכישוף כדי שיוכלו לחקור את הנידונים. על דרך זו חייב גם המבקר להיות בריא בכל חידושי הביקורת ובכל המונחים הטכניים וכסמי הכינויים וההגדרות. אך הוא עצמו ראוי לו לנהוג חיסכון רב בשימוש במונחים טכניים אלה. ריבוי שמות וכינויים מאפיל על הנושא ואינו מבררו. יש בכך לא רק התגנדרות בלמדנות סרק, אלא גם בלבול עצמים ומושגים. המבקר האנגלי בייטסון בספרו המבקר והמדען אומר, תלמיד אנגלי ייטיב לעשות אם יסתייע בקולריג', אף על פי שתורת הספרות שלו אינה סדורה כל צורכה, ואילו בתורת הספרות של וורן ולק מוטב להסתייע כבאנציקלופדיה בלבד. אכן המבקר האמיתי צריך לאחד בתוכו את החריצות, הענייניות והדיוק של המלומד עם המרץ החיוני הלוחם של הפובליציסט וכוח העיצוב של המשורר. המבקר המעריך צריך להיות בעל ערכים אומנותיים ואנושיים,
מן ההכרח שיהיה לו אידיאל אסתטי שלאורו הוא קובע את דעתו ומשפטו ושלהגשמתו הוא שואף. כי לשפוט את המצוי דרושה לו אמת מידה של הרצוי. זהו הפנס שמאיר לו באפלה, והעיקר רק באמצעות הדיאלוג בין המבקר והיוצר תצא האמת לאור. גם המונולוג הפנימי הוא ממהותה של הביקורת וברכתה. כללת הביקורת היא היריבות בין המבקר והיוצר. ואין צורך לומר ההתכתשות ביניהם כשני לודרים בזירה אחת המשעשים את הקהל, סופם שממיתים זה את זה. ולבסוף, על המבוקר. ראוי שהמבוקר ידע. אין הביקורת תלויה במבוקר, לא בדעתו ולא בהסכמתו, כשם שאין היצירה שלו תלויה בדעת המבקר. שניהם קיבלו רשות מאותה השגחה עליונה או שר היצירה. אין מסת הביקורת באה להתחרות עם השירה או הסיפור, אך אין היא רואה עצמה נחותה ממנה. המבקר שהביקורת ממלאת את חייו, מרגישה בשליחות שעליו למלא אותה. הוא חשם ששום גערות או נזיפות לא ימנעו מן היוצר ליצור, כך לא ימנעו שום זלזולים וכינויי גנאי למבקר, כגון טפילים ומתוסכלים, להניעו מלעשות את מלאכתו. עד רבה, אם המבוקרים ישתמשו במונחים פסיכואנליטיים כדי לפסול את המבקר, יוכל גם הלא להעמיק חקור ולהוכיח באותות ובמופתים מניין באה ההתנגדות המרה הזאת למבקר, אם מקורה באימה מפני האמת או מפני שנכווה פעם מן הביקורת. יחס של כבוד הדדי הוא איפה לא רק צורך מוסרי, אלא גם צורך מעשי. גם הטענה שהמספר או המשורר יכול להיות מבקר של עצמו ואינו זקוק למבקר, אינה תמיד בקו האמת. הראשון שעמד על כך היה סוקרטס, בשעה שהסביר לשופטיו מה הבאיש את ריחו בעיני הבריות, אמר בין השאר. לקחתי את השירים שנראו לי כמשוכללים ביותר, ושאלתי את המשוררים למה הם מכוונים כדי שאלמד מהם דבר. ואני מתבייש רבותיי להגיד לכם את האמת. כמעט אפשר לומר שכל הנוכחים כאן היו יכולים לבאר את דברי המשוררים באופן נאה יותר מן המשוררים עצמם. הנה כי כן, מאז ועד היום לא פסקו דברים אלה ודברים שכנגד, ולא כדאי לסופרינו להשמיעם שוב, שכן אחד התפקידים של המבקר הוא לפרש את היצירה ולהסבירה. הוא מוכשר לעשות זאת יותר מן המחבר עצמו, אף על פי שעובדה זו פוגעת בהירותו של היוצר. אכן, אין זה מן המידה שהמבוקר יחזור ויטען שבשבילו אין ערך לביקורת, שאין היא מלמדת אותו ואינה מדריכה אותו, וכל כולה ברכה לבטלה. ודאי, מאז קיימת ביקורת היו שטענו כך, אך היו יוצרים גדולי עולם שנתבשמו מן הביקורת עליהם, שהודו בגילוייה והיו אסירי תודה למבקרים. יש בידי רשימה גדולה של סופרים כאלה, אבל למען הקיצור אביא דוגמה אחת מספרותינו. היה מבקר אחד שאינו ידוע לרבים ושמו דוד יוסף ברנשטיין. הוא כתב ספר בשם מדרש שירה על שירת ביאליק. והרי מה שאמר ביאליק עליו בהרצאתו על מגילת האש לפני מורי תל אביב בשנת תפרש צדי ג' 1933. דק ביותר היה עניין היצירה. החוטים שמהם נהרגת היצירה הם לפעמים דקים מקורי הכביש, ולפעמים דקים מן הדקים, שלפעמים המקורות נעלמים וסמויים גם מעין הסופר עצמו. ואני צריך להודות לפניכם שנמצא איש טוב אחד שניסה לפרש את שיריי. בברלין יש יהודי משונה כזה וכתב פירושים לשיריי והביא להם קצת מן הפירושים. השתוממתי לפעמים לראות עד כמה כיוון האיש הזה אל האמת. עד מה עמד על אותם המקורות הגנוזים מאחורי הפרגוד של היצירה. אבל השתוממתי עוד יותר למצוא דברים שהוא גילה לי לעצמי.
מתוך דברים שבעל פה, חלק ב' עמוד כף ג'. על כן, מן הראוי שמסוררים ומספרים יתנו דעתם על כך. ואין מדובר כאן באיזה מבקר גדול עולם, אלא במבקר בעל טעם ובעל הבנה ובעל יושר, שניגש לתפקידו בכובד ראש והשכיל לגלות לביאליק דברים שלא ידעם קודם לכן. סיכומו של דבר, הבה נלבש כולנו מידת ענווה ויעדור איש איש בחלקתו, המשורר בשירתו, המספר בסיפורו, והמבקר בחלקת הביקורת. אם כל אחד יכבד את חברו ויעשה לפי מיטב כוחו ומצפונו, תהיה לנו ספרות עברית שלמה, טובה ומחנכת. הדברים פורסמו לראשונה ב-1976, תש"ל"ו. תודה.